לא נורא, הייתי תרגל, זה לא נעים. זה קצת פגיד מהרד. עוד שלוש. תיכנסי עוד פעם. אז את צריכה לחכות. כן, אני עושה את ההליך הגש. את עושה ככה, את צריכה לחכות עד שהם יוצאו את התשובה. תשאי את התשובה. אל תמחי. אני לא יוצא. אני אמרתי לך שאני לא יוצא. תעשה לי טובה, תיזהר ממדרכה. לא צריך לצפות. אנשים עכשיו שיכורים. אריאל, אין לך משהו אחר? מה, פתי? איך הוא? הוא לא יודע, הוא בורח לי. מה זה בורח? הוא לא נשאר, כאילו, הוא בורח. קשה לי גם עם הילד גז, הוא... אני אבדוק לך. צריך להקים. קח את זה לבנתן, עד שאני אבדוק. בורח לך. אז תשים אותו בצד השני. לא שלה, ידיד גז. שים אותו פה. לא, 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 זה נקיר בפה, אתה אמור נקיר בפה, יהיה פה רבע, ולתת חוק לפה וזה. לא עכשיו, תשמע נגמר. תוכל להתחיל את כל זה.
ילדים נתקדים 5,394. הם מאוד מסודרים, אני מרוצה מהם. אני עכשיו אמרתי, כן? עכשיו אמרתי לעורכים שימשיך לטפל זה שם. לחצתם משהו? לא לחצתי משהו. לא, לא. אז רק יקרה. רק יקרה, תראה, לא לחצתי. אז הוא חזר שכבר לחץ. מה זה? פרסי תביעה. כן, משתשיר את שלי. של היד, לא? כן. טוב,